וכשאתה מתרגל פתאום לחיות עם זה, אתה חי עם המוות, אתה חי עם אנשים שנופלים, ואתה ממשיך הלאה להילחם. לא, אין לך בכלל זמן לייצר לזה. ואתה הופך להיות, אני לא יודע, גם כיל, גם כמבוגר, אתה הופך להיות אטום. כי לא זה מה שמעניין אותך, מת, מעניין אותך איך אתה שורד, או היצר דוחף אותך לנסות להניע יד ורגל ולחים. ואחד הדברים שאני חושב שקלטתי מההורים, שזה שמי שמתיישב ומשלים הוא גומר. וזה אחר כך, בתוך טרנסניסטר בגירושים ראינו אנשים שהיה להם רכוש ויכלו להחליף, לא ניסו להילחם. היה להם אולי יותר קשה, המעבר הזה היה להם יותר קשה. אנחנו דווקא בגלל זה שהפשיטו אותנו, השאירו אותנו בלי רכוש, בלי שום דבר, מהיום הראשון היינו צריכים כאילו להתחסן, להילחם. אולי גם ההורים שגם הם עשו זה וגם עודדו אותנו לקחת חיילים. היום אני רק חושב על זה, זה לא בית ספר.